אימה של אלמה, ועדי עם איתי, בוקר טוב. בוא נראה אולי... קודם את התמונות. תמונה. של אלמה אולי קודם? כן, היא זועפת פה. אני דיברתי על זה שקצת קשה לה ללכת. בגלל זה היא כעסה. לא, היא כעסה על זה שלא נתתי לה את המצלמה. יכול להיות שהיא תכעס גם אם לא תתני לה את הבננה. את הבננה הזאת, כן. האם מדובר בתינוקת זועפת או במלאך קטן? מלאכית, אבל כשהיא זועפת, אז היא זועפת. ועל מה היא זועפת במיוחד? שהיא לא מקבלת דברים שהיא רוצה בעיקר, אבל לא, היא בסדר, היא ילדה טובה. עכשיו, יש לנו מאות, אם לא אלפי מועמדים ומועמדות לתחרות התינוק הזועף, לדעתי מיליונים, יותר ילדים שיש במדינת ישראל. מיליארדים. זה לא נגמר. הילדים זועפים לנצח. לא, זה לא שלנו זועפים לנצח, לא נכון, זה רגע. זה רגע כזה. רגע שעובר. ומדוע אתם תזכו בפרס הנחשף? זה כי היא רואה את עצמה. נכון. אני רוצה. לא יודעת, אולי פשוט אנשים יצביעו, אני יודעת. ובצד השני של שולחן עדי ואיתי. שלום. שלום, האם יש לנו תמונה שמוכנה? תמונה של... הוא לא אוהב להיות כל כך בלול. זה מה שקורה. הוא לא אוהב? הוא לא אוהב, איזה כיף לך, מה, הוא כל היום על הידיים? כן. תענוג, זה ילד ראשון? כן. אתה מבין, זה קטע כזה עם ילדים ראשונים, שכאילו אנחנו אומרים, הוא לא אוהב להיות בלול. בואי נודה בזה, אנחנו לא משחררות בילד הראשון. פה, ככה, אין, הילד לתוך הווריד. אין מה לעשות, זה בעיה. תראי שבילד השני איכשהו הם פתאום אוהבים קצת עלול, הם פתאום אוהבים קצת ללכת לידיים אחרות. זה פלא! זה פלא של ילד שני. כן. יפה, כן, אני מציעה. ראיתי שזה... לא, כן, מה, אני לא נפלתי בזה, הילד שלי הגדול. ישן איתי במיטה עד גיל 2.5, בגלל שהוא פשוט מתעורר ומגיע אליי, ואני לא יודעת מה לעשות. אתה מתרץ את זה לעצמך, זה משעשע. זה לא קורה. זה לא קורה. מה פתאום בילד השני? לאחר המיטה, שיהיה פה שקט. וואי, תמיד הילדים השניים הם ילדי הסנדוויץ' הכי מסכנים. אל תגזימו, הוא לא מסכן, הוא ילד מהמם. ואם אנחנו מדברים עליו, יש לו היום יום הולדת, הוא בן 2. לא נכון, מזל טוב. תודה רבה. מזל טוב. מזל טוב, אוריה. עוד מעט אני באה הביתה ונאכל עוגה. וחיים יקנה לך מתנה. ברור, וגם אריה יקנה לך מתנה, הוא בן 2. צעצועים מעץ מתקבלים בברכה. צעצועים מעץ, זה מה שאמרת? לא, זה הכל סבבה. עדי, אתם מועמדים רציניים, לפי התמונה. תודה. מדוע מגיע לכם לזכות עם בין מיליוני הילדים הזועפים שמגיעים אלינו? תמונה יפה. מה למכור את עצמך? כי הוא חמוד, כי הוא מקסים, כי הוא... כי הוא חמוד, כי הוא מקסים. כי הוא זועף, כן. כן, כי הוא זועף. תודה רבה שבאתם, יש לכם מזכרת יפה. תודה. ואני מבקש שתיקחו גם את התינוק הזועף השלישי מכאן. תמשיכו לשלוח לנו, אנחנו אוטוטו נגיע לשלב הגמר. אריה, זה אסון מה שאני עושה. אתה הורס את המדינה. לבריאות, וננה10.co.il או בוקר TV, שטרודל nana10.co.il. תינוק זועף. זה 40%